אתם רוצים להכין את עצמכם לקראת הצבא כמו שצריך, נכון? אתם בטוחים שכושר גופני זה הדבר החשוב ביותר? לא. כושר גופני דבר חשוב. אבל אני יכול לספר לכם בגיבוש שלי, היה איתי בחור מבחינת כושר גופני ברמה מאוד גבוהה. אחרי 2-3 קילומטר במסע, אפילו פחות, בום, התמוטט. למה? הראש שלו היה מלא סרטים. אז כושר גופני מאוד חשוב, אבל תחושת מסוגלות חשובה אף יותר. ואיך בונים תחושת מסוגלות? עוד מעט תראו את החניכים מגיעים פה באימון שהם לא יודעים מה קורה בו, כל בלטמים עם אתגרים מאוד מאוד חזקים. ככה בונים את זה, כמובן בצורה חכמה ובטיחותית, אבל עם אתגרים מנטליים שבסוף את האימון אתה יוצא וואו, עשיתי משהו מטורף. ככה עושים את זה. ומי שמכם רוצה להצטרף מוזמן לפנות אליי דרך הוואטסאפ, אבל רק אם אתם רציניים, רק אם אתם באמת רוצים להצליח ומוכנים להשקיע. זה הסיפור. ואז אין שום בעיה. אבל רק אם אתם כאלה. אז אתם מוזמנים, ומי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן לעשות, לתת לייק ולשתף, ועוד מעט תפגשו את החבר'ה המדהימים באימון מטורף לגמרי. ביי. Allez, viens. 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 Allez, viens.